אחרי הליך רווי השמצות, הכפשות וטענות לחיסולי חשבונות, המרוץ למפכלות הגיע היום לסיומו. יש להשיב במשטרה את הדברים למסלולם ולמנות מפכל חדש למשטרת ישראל מתוך שורות הארגון. היום בצהריים הודיע השר ארדן, ניצב בדימוס משה צ'יקו אדרי, מנכ"ל המשרד לביטחון הפנים, הוא המפכ"ל הבא. אדרי, בן 51, התגייס למשטרה לפני 28 שנים. הוא מילא שורה של תפקידים ובהם ראש אגף התנועה, מפקד מחוז ירושלים ומפקד מחוז תל אביב. כך הוא הגיב היום למינוי. ערב טוב ושבת שלום. אני מודה לשר לביטחון הפנים גלעד ארדן על האמון שנתן בי, ואני כמובן אמתין לאישור הממשלה למינוי הסופי, ולאחר מכן אשמח להתייחס. אני אעשה כל שביכולתי להציד את משטרת ישראל קדימה לעבר האתגרים, והכל כמובן למען אזרחי מדינת ישראל. תודה רבה לכם. בהודעה שפרסם כתב ארדן כי אדרי השיג לפניו תוכניות מרשימות, והוא סבור כי כישוריו וניסיונו יאפשרו לו לעמוד במשימות הרבות של המשטרה ולהביא לחיזוק אמון הציבור בארגון. תודה רבה לכם. אלא שלצד הברכות שהתקבלו גם מראש הממשלה והשרים, ההחלטה זכתה לביקורת בשל אחריותו של אדרי למחדל מצד הגאווה, שבו נרצחה שירה בנקי לפני 3 שנים. בושה למשטרה, בושה! אותו בן אדם, אותו מקום, משטרה שלא עושה את העבודה שלה. הוא יוצא מהכלא, צריך לעקוב אחריו. משטרה, בושה! ועדת הבדיקה רשמה לאדרי הערה פיקודית, במסגרת בחינת התנהלות המחוז שהביאה לכך שישי שליסל, ששוחרר 3 שבועות קודם לכן ממאסר, הסתובב ביום המצעד בלי פיקוח. כל חוליה בשרשרת הזאת חשבה שמישהו אחר היה צריך לעשות את זה. זה מצביע קצת יותר מאחריות עקיפה של אדרי כמפקד המחוז. העובדות מראות אחרת, הן מראות שבעצם לאדרי יש אחריות קצת יותר ישירה לדבר הזה, ואם ארדן בעצם לא תכנן ליישם מסקנות של ועדת בדיקה מקצועית שאותה הוא מינה, בשביל מה הוא מינה אותה? מתחקיר שפרסמנו כאן לפני חודש, עלה כי קצינים בכירים במחוז טענו כי אדרי הפיל עליהם את האחריות למחדל. את התחושה קשה בקרב הקדים הבכירים והזוטרים, שלמעשה מי שאמור להיות אמון על האירוע, כמו בכל המקרים הקודמים, כמו בכל מסעדי הגאווה שקדמו לאירוע הזה, לא לקח אחריות. ניצב בדימוס ישראל יצחק, שעמד בראש ועדת הבדיקה, ניסה להסביר מדוע קיבל אדרי הערה פיקודית. אני כתבתי את הדברים כי בחנו את ההתנהלות של המחוז. בנקודת הזמן שמפקד המחוז היה צריך לקבל החלטה, הוא קיבל החלטה שזה התנהל ברמה המרחבית. ואני אומר לך עוד פעם, אם במרחבים היו מנהלים את העניין כמו שהוא הנחה וכמו שהוא נתן להם את ה... כמו שהוא בחן אותם, להבנתי הם היו צריכים להגיע למען גילוי נאות. אני חשבתי שלא צריך לתת לו הערת מפקד, אבל ישבנו כוועדה שמנתה כ-12 אנשים, היו חלק מהאנשים שאמרו את זה, ובסוף השתכנעתי באירוע שנגמר ברצח, לא יכול להיות שמפקד המחוז נעבור לסדר היום בלי שנתייחס. ארדן בחן את חומרי הוועדה שמינה ולא ראה פגם משמעותי בתפקודו של אדרי. אחר כך המשיך אדרי בתפקידו ומונה לפקד מחוז תל אביב. הוא זכה להערכה רבה מהשר ומונה באחרונה למנכ״ל משרדו, איש אמונו, בדרך ללשכה של השוטר מספר 1.